כמו עוגת פרק טובה. תקשיבו, יש פה עוגת פרק תפוזים, בלי להוציא את המיקסר, 5 דקות הכנה והופ לתנור. אז ככה, כמו שראיתם, ביצים, סוכר, ירדת לימון, ירדת תפוז, אמרנו זאת עוגת תפוזים. טורפים טוב טוב טוב, מוסיפים את המיץ תפוזים, טורפים, מוסיפים את השמן וטורפים טוב, ואז מוסיפים את היבשים. זה הכל, מוסיפים פרק, קמח ואבקת אפייה. טורפים עד לאחידות, אבל לטרוף טוב. שכל התערובת תהיה אחידה, גם תעברו אחר כך ללקקן מצידי, ממש כמו שעשיתי פה. מעבירים את זה לשתי תבניות לאנגליש קייק. זה הכל, מכניסים לתנור. במקביל עושים את הסירופ, מיץ תפוזים, סוכר ולימון. תקשיבו, זה הסוד שלנו, הלימון. אל תוותרו על הלימון, החמיצות שלו משתלבת עם הפרק. מדהים, מדהים, מדהים. חמיצות עדינה כזאת, נעימה. קיצור, מרתיחים את הסירופ, מקררים, מוציאים את העוגות מהתנור. איך שהן יוצאות מהתנור, מברישים אותם בסירופ הקר, וזה הכל, חבר'ה.